והמדרש בראשית רבה פרשה הנחת אותי אומר שרבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא שהיה צריך להתייצב לפני קיסר רומי, אז לפני כן הוא היה פותח את הפרשה, פרשת וישלח, לומד את פרשת וישלח לפני שהוא היה ניגש לקיסר רומי. ובפשטות הסיבה שהיה לומד את הפרשה, למה? כי בפרשה הזו יש לימוד איך להתנהג עם עשיו, איך להתנהג עם אדום, איך להתנהג עם רומי. אז רבנו הקדוש היה יודע להוציא מתוך הפרשה איך להתנהג עם הגויים. ורואים למשל במדרש בבראשית רבה פרשה אין אי אות אי, אומר המדרש שכאשר רבנו הקדוש ביקש מרב אפס, רבי אפס, הגמרא בכתובות קוף ג' עמוד ב' אומרת שהוא היה ראש הישיבה אחרי פטירתו של רבי יהודה הנשיא, אז כנראה הוא גם היה הסופר שלו. אז ביקש רבנו הקדוש מרבי אפס יכתוב מכתב איגרת לאנטונינוס. אז הוא כתב מיהודה נשיאה למרן מלכה אנטונינוס. ראה את זה רבנו הקדוש, קרא את האיגרת, אמר לו תכתוב איגרת חדשה, מעבדך יהודה למרן מלכה אנטונינוס. אז אמר לו רבי אפס, למה אתה מבזה את עצמך? למה אתה קורא לך עבד של אנטונינוס? אנטונינוס היה משפיל את עצמו בפני רבי יהודה הנשיא, פתאום עכשיו אתה הופך את הסדר? אמר לו אני לומד ממי? מיעקב אבינו. שיעקב אבינו שלח את המתנות לעשיו, מה כתוב? כה אמר עבדך יעקב, הוא קרא לעצמו עבד לעשיו. כשאתה פונה לגוי אתה צריך להשפיל את עצמך, אל תתנשא עליו אלא תוריד את הראש. אני מסרתי שיעור ברמת גן, היה איזה 70, זה היה בתוך בית, היה 70-80 איש, היו 70-80 איש, ואחת השכנות זה הפריע לה הרעש, אז התקשרה לבעל הבית, מה זה צריך להיות? ההוא ישר תקף אותה, הרים אותה, ניתק את הטלפון. אמרתי לו, זה לא דרכה של תורה, דבר איתה בצורה יפה וזה. אמר לי, לא, אלה זו השפה שהם מבינים. אם לא תדבר איתם ככה, יעלו עליך. טוב, אז כנראה שעם יהודים ככה צריך לדבר. אבל עם עשיו אסור לדבר ככה. כה אמר עבדך יעקב, אתה פונה לעשיו, אתה פונה לגוי, תוריד את הראש, תנמיך את הראש. אל תלך איתו בכוח, תלך איתו במוח. אבל המעריל, רבי יעקב הלוי סגל, שהיה אבי מנהגי אשכנז, בספר מעריל, בסוף הספר, תזכה למצוות, יש ליקוטים, באות חף ג' הוא כותב, שהמערי סגל, שהיה יוצא לדרך, לפני שהוא היה יוצא לדרך, היה קורא פרשת וישלח עד עליית חמישי. ושהיו אנשים צריכים לצאת, להיפגש עם הקיסר, היה אומר להם, לפני שאתם נפגשים עם הקיסר, תקראו פרשת וישלח, עד עליית חמישי. למה? הוא אמר שיש סגולה בקריאת הפרשה למציאת חן. זאת אומרת, גם בלי להבין מה אתה קורא, גם בלי ללמוד מתוך הפרשה איך להתנהג עם עשיו, עצם קריאת הפרשה יש בה סגולה למציאת חן. כך גם כותב, כך גם כותב רבי אליהו הכהן, בעל שבט מוסר, יש לו ספר מדרש תלפיות. ושם הוא כותב, קריאת פרשת וישלח עד עליית חמישי מסוגלת לשמירה, לחן ולחסד בפני הבריות. והוא מסיים, ורבנו הקדוש יוכיח. זאת אומרת שהוא לומד מהמדרש מרבי יהודה הנשיא, שרבי יהודה הנשיא לא למד מהפרשה איך להנהיג, מה צריכה להיות ההנהגה עם עשיו הרשע, אלא יש בעצם הקריאה סגולה למצוא חן בעיני כל רב. אז בחורים באים אליי לשידוכים לפני פגישה, אני אומר להם תקראו פרשת וישלח עד עליית חמישים. למה? יש בזה סגולה למציאת חן. אבל אנחנו מגיעים הביתה גם אין הכי נמיה, זה לא חשבתי.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הילקוט מהמלואז בפרשה, הוא מביא להקפיד לקרוא בכל מוצאי שבת פרשת וישלח עד עליית חמישי. למה? הוא אומר יש בזה סגולה למציאת חן לכל השבוע. אתה רוצה למצוא חן כל השבוע בפני כל מי שרואה אותך, תקרא את פרשת וישלח במוצאי שבת. ככה הילקוט מהמלואז אומר. והוא מוסיף, מה? לא, אחרי ההבדלה, סיימת ההבדלה, אתה קורא ויתן לך? כן, אז תקרא אגב כפרשת וישלח. מה? אז איך אתה קורא ויתן לך? מה? אז זה פסוקי ברכה גם כן. עד עליית חמישי. כנראה צריך לומר שבמוצאי שבת יש הערה של שבת, אז מותר. צריך לבדוק את הנושא הזה. אז כי הבאר היטב בסימן ריש למד חד כותב שבליל שבת מותר לקרוא מקרא בלילה. אין בעיה של דין בלילה בליל שבת. אז כמו שבליל שבת אפשר, כנראה שמוצאי שבת עד חצות עדיין יש הערת שבת, לכן הקלו לקרוא וייתן לך. אז אבל בספר מתמים החדש הוא כותב הסיבה שקוראים את פרשת וישלח במוצאי שבת, הוא אומר כמה שכתוב שמה, את נעלה לאיתי עד אשר אבוא אל אדוני שעיר. הוא אומר מה זה, מתי יבוא יעקב אל שעיר? לעתיד לבוא, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, יבוא משיח צדקנו ועתיד לשפוט את אומות העולם. אז אנחנו קוראים את זה במוצאי שבת, כיוון שמוצאי שבת קוראים פסוקים על אליהו הנביא, על משיח, שנזכה לגאולה, לכן כמה של אליהו הנביא, הגמרא בעירובין, דף מ"ג אומרת שהוא לא יכול לבוא בשבת, אז מוצאי שבת קוראים פסוקים של אליהו הנביא. אז גם פרשת וישלח זה קשור למשיח, לכן לקרוא, אומר ספר מתמים החדש, לכן לקרוא פרשת וישלח במוצאי שבת. אז אם אנחנו בשבוע של פרשת וישלח, ודאי וודאי שזה שבוע מסוגל שנזכה לקבל פני משיח צדקנו ויתקיים בנו ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, תחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. איזה מעלה יש למלכים? על פי קבלה יש עניין של שיבת המלכים, זה עניין של... זה של עשיו, מה? אתה רוצה שיעור בקבלה עכשיו? תלמד אוצרות חיים, תראה. רבנים גדולים לוקחים את זה ולא... כן, עליית שביעי יש בה מעלה גדולה מאוד, אבל כי זה עניין, אבל זה השבירת הכלים. כל המלכים שמלכו קודם, זה כנגד שבירת הכלים שהיה לפני בניית העולמות. אז זה צדיקים שעושים בירורים ובונים, הם ראויים לעלות בעליית שביעי. לא כל אחד יעלה לעליית שביעי, אבל צדיקים הקפידו לעלות עליית שביעי בפרשת וישלח. בגלל המלכים. מה אז... העניין הזה שאומר הרב פינטו, שהיום פינטו אומר אם לקרוא פרשת דברים, זה דבר שכולה בדוק ומנוסה. למה? כל ספר דברים. מה בראש הנחה? כאילו כל פעם שאתה קורא את זה. כן, אתה שמעת את זה? לא, לא שמעתי. ברדיו. מה ברדיו? הוא אמר את זה ברדיו? כן, הוא עובר את זה בשם הרב. זה פרסומת ברדיו? יוכל לי, אני לא שומע. נו, פרסומת למה? שיקרו פרשת דברים. אתה שמעת ממנו? הוא מבטיח הרבה דברים. טוב, הלאה. אז המערכו רבי חיים ויטל בספרו עץ הדעת טוב, הוא כותב בפרשה, הוא אומר שיעקב, הסיבה שיעקב אבינו חילק את השבטים לשני מחנות, הוא אומר כמה שיעקב אבינו ראה, יעקב אבינו כנגד הגלות האחרונה, גלות אדום, והוא ראה את הגלות הארוכה שאנחנו עתידים להיות בה, פחד יעקב אבינו, גלות כזו ארוכה, מה יהיה עם עם ישראל? איך עם ישראל יישאר כעם בגלות האחרונה? מה עושה יעקב אבינו? חוצה לשני מחנות. אומר המערכו, שלח מחנה אחד שיהיו תחת הנוצרים, ומחנה שני שיהיו תחת הישמעאלים, תחת הערבים.
אומר המערכו, ולכן שהנוצרים כופים את ידם על היהודים, משפילים אותם, רומסים אותם, האינקוויזיציה, השואה, אתה תראה שמצד שני המחנה השני נשאר לפלטה. הערבים לא עושים שום דבר. ומתי שהערבים מרימים ראש, רוצים לפגוע בעם ישראל, הנוצרים יושבים בשקט. למה? תמיד יהיה המחנה השני נשאר לפלטה. וזה ההצלה של כלל ישראל. הוא אומר אותו דבר בתורה. כשהייתה תורה באשכנז, לא ראית תורה בארצות ערב. ירדה התורה מאשכנז, נהיה אור החיים הקדוש, נהיה בן איש חי, הגיעה התורה. הוא אומר, תמיד יהיה המחנה השני הנשאר לפלטה, זה ההצלה של כלל ישראל בגלות האחרונה, שהיא כנגד הגלות של יעקב אבינו. אומר הגאון מבינה בספרו אבן שלמה, הוא אומר, יעקב אבינו שם את השפחות ואת ילדיהן ראשונים, ואת לאה וילדיה אחרונים, ואת רחל ויוסף אחרונים. אומר הגאון מבינה שזה רומז לעקבתא דמשיחא. הוא אומר, השפחות וילדיהן זה הערב רב, והם יהיו הראשונים, הם יהיו המנהיגים בתקופה האחרונה של העקבתא דמשיחא. הוא אומר, משה רבנו סיפח את הערב רב, גייר אותם, כי הוא חשב שהם מתגיירים לשם שמיים. ובשביל להוציא אותם, להוקיע אותם חזרה, לסלק אותם, אומר הגאון מווילנה, גם אומר את זה רבי אלחנן וסרמן השם יקום דמו בספרו קובץ מאמרים, את הערב רב לא יהיה אפשר לסלק מעם ישראל רק בגלות האחרונה. זה עכשיו. שמה? שהערב רב יהיו מנהיגי ישראל. ומי זה בית לאה וילדיה האחרונים? הוא אומר, זה עמי הארץ התמימים שנגררים אחר הערב רב. ואת רחל ואת יוסף האחרונים, זה התלמידי חכמים, שהם יהיו במקום האחרון, יזלזלו בהם, ידחו אותם. אתה אומר שאתה אברך, מסתכלים עליך בבוז. אם אתה אברך ספרדי, בכלל, השם ירחם. זה ואת יוסף ידבר. אני לא אוהב לדבר פוליטיקה, אבל תראו למשל דוגמה מוחשית למה שאומר המערכו. רוב השוטרים במדינת ישראל, 90% ויותר, ימנים, לא רק ספרדים, ימנים. מצביעים עוצמה יהודית. מצביעים לליכוד. עכשיו, הגעתי לזה, ואני, ברוך השם, מסתובב בארץ. הגעתי לזה. עוצמה יהודית, ואני לא סתם אומר עוצמה יהודית. הם ימניים, אפילו ימניים קיצוניים. אבל מה? נקרא לזה תמימות. הם משרתים את הערב רב, את המנהיגים שלהם. שאלתי שוטר אחד ששם בקלפי עוצמה יהודית. אמרתי לו, תגיד לי, אם אתה מקבל עכשיו צו מעצר, אומרים לך לעצור את ביבי, אתה עוצר או לא עוצר? אמר לי, בוודאי. זאת אומרת, זה לאה וילדיה האחרונים. מטעמי הארץ התמימים, הבעיה היא שהוא שומע את השיעור, הוא יהרוג אותי אחר כך, ולא משנה. אבל את לאה וילדיה האחרונים, הם משרתים את מי? את הערב רב. הם מסכימים לשרת את הערב רב. למה? הם חושבים בתמימות שלהם, אנחנו צריכים להציל את מדינת ישראל. הם מרגישים שהם מציל את מדינת ישראל. אבל הם לא מבינים, לא יודע אם זה להביא פרנסה. כי הם עושים את זה בכזה התלהבות, שיש להם כאילו איזה אתגר. מה האתגר? הם רוצים להציל את מדינת ישראל. זה ככה הם מרגישים. אבל מה שאותנו מעניין, זה מה שאומר המערכו, ואת רחל ואת יוסף אחרונים. שזה בני התורה, שמבזים אותם, רומסים אותם. אני לא יודע מה קורה עם החדשות, בחירות שלישיות או לא. 100%. מה אומר אביגדור ליברמן? מי אשם? מי אשם? החרדים. החרדים אשמים. כל דבר שיהיה פה במדינת ישראל, החרדים אשמים, החרדים אשמים, החרדים אשמים. כבוד הרב, הוא צודק. אם כולם היו הולכים לבחור,
נו? אז היו 30 מנדטים, אז אולי יכול לעשות קרקס איתנו. אתה תבחר אותי ברמנטר. אדוני, אני בוחר במה שאני בוחר, ואתה יודע טוב מאוד, אל תבבט המוח. לא, הוא מתכוון, בחירות שלישיות, כולם יוצאים לבחור, זה מה שהתכוון, אפרים. ולא לסמוך על הנס. מי יכול לדבר איתה? אז אומר המערכו, דווקא שיבזו את לומדי התורה, ולומדי התורה ימשיכו ללמוד תורה, זה מה שיביא את הגאולה. שיבזו את לומדי התורה, יהיה קשה ללמוד תורה. ובכל זאת אתה יושב ולומד תורה, וזה תלויה הגאולה שלנו, ולכן כבר התקיים דברי המערכו. שבוע שעבר היה כנס ביד אליהו, הרב משה מאיה שליטה, עשה כנס ביד אליהו, כנס קדושת השבת. וגם אני הייתי שם, ואמרתי להם, היה שם 400 איש ואולי יותר. בבית הכנסת שלו בחום מרגולין, כנסת גדול. ואנשים עמדו, לא היה מקום לשבת. והיה קידוש השם מאוד מאוד גדול. ואז אמרתי להם שחכם בן ציון אבא שאול בא לבבא מאיר, זכותו תגן בעדנו. ושאל אותו, היכל הברכה מקומרנה כותב שבשנת תפשין המדי יבוא המשיח. ולא בא המשיח. אז אמר לו הבבא מאיר, המשיח היה אצלי. ודחיתי אותו. אמרתי לו, אל תיגל עכשיו את עם ישראל. למה אם הוא היה גואל את עם ישראל בשנת תפשין המדי, זה היה בדין. אמרתי לו, תמתין, יהיה מיליון חוזרים בתשובה, תבוא תיגל את עם ישראל ברחמים. ואז שהבבא מאיר אמר את זה, תפשין המדבב, שנת 1976, אפילו הרב אורי זוהר עוד לא חזר בתשובה. מי היה חוזר בתשובה? אז אף אחד לא חזר בתשובה, אז לא הכירו מה זה חוזר בתשובה. אבל היום, שיש כבר מיליון חוזרים בתשובה, אז אנחנו באים לבבא מאיר ואומרים לו, לך לכיסא הכבוד ותגיד לקדוש ברוך הוא שהגיע זמן גאולתנו, יש מיליון חוזרים בתשובה, המשיח יכול לבוא ברחמים. אמן. ויבוא השבוע הזה, נזכה לקבל אותו. אמן. אמן, כן יהיה רצון. מה? בסדר, משהו ביקש קיבל. בספר הישר, בספר הישר כותב שכאשר יעקב עזב את בית לבן, שלח לבן את הבן שלו, לך לעשיו ותגיד לו שיעקב עזב את הבית שלי, הוא בדרך חזרה אליכם, אתה יכול לטפל בו. עד עכשיו עשיו פחד לגשת ליעקב, למה? שלבן מחפש ג'ינג'י שיהיה בטרפים שלו, אז הוא לא רצה להתעסק. אז לבן שולח את הבן שלו לעשיו, הנה עכשיו יעקב עזב אותי, אתה יכול לטפל בו. אמר את זה לעשיו, ישר עשיו, 400 איש עמו, יוצאים לדרך. הבן חוזר, אומר לבן לבן שלו, עכשיו לך לרבקה. תגיד לרבקה שעשיו יוצא להילחם ביעקב. הלך הבן, אמר לרבקה, אומר ספר הישר, שלחה לו ליעקב, הזהירה אותו. עשיו יוצא לפגוע בך, והוא שלחה לו 72 איש כדי שיגנו וישמרו על יעקב. כך אומר ספר הישר. אבל תראו את הרמומיות של לבן. מצד אחד בא לעשיו, מה אומר לו? אני איתך. יאללה, תחסל את יעקב. מצד שני בא לרבקה, מה אומר לה? אני איתך. הנה, אני מגן על יעקב. מה רצה לבן בזה? מחר מחרותיים הוא ירצה טובה מעשיו? עשיו חייב לו הכרת הטוב, הנה עזרתי לך אז עם יעקב. מחר מחרתיים ירצה עזרה מרבקה, רבקה חייבת לו הכרת הטוב. והכי הכי הוא מצפה שיעקב יהרוג את עשיו, עשיו יהרוג את יעקב, שניהם יריבו ביניהם, והוא ייקח את הירושה בתור אחי רבקה, הוא יקבל את הירושה, כל בית יצחק, כל בית רבקה, יגיע אליו. זה מה שאנחנו אומרים, הרמי עובד אבי, זה גם עובד באלף וגם עובד בעין, עובד בעיניים, גם על רבקה וגם על עשיו. זה הרמומיות של לבן. אומר הזוהר הקדוש פרשת השבוע דף קוף פיבה במוד ב', שיעקב אבינו אומר לעשיו, עם לבן גרתי. מה זה עם לבן גרתי? אומר הזוהר הקדוש, לא היה מחשף יותר גדול מלבן.
הוא סבא של בלעם. בלעם בן בעור, אבא של בעור, אומר הזוהר הקדוש זה לבן. וכל מה שבלעם ידע זה מסבא שלו לבן שלימד אותו. לא היה מחשף יותר גדול מלבן. לא היה מי שיכול לעמוד מול לבן. ובכל זאת יעקב אבינו 22 שנה היה שם בבית לבן, ולבן לא יכל לפגוע בו. 20 שנה. לא יכל לפגוע ביעקב אבינו. למה? איך הצליח יעקב להכניע את לבן? הגמרא במסכת סנהדרין דף סמכבב אומרת שהיה רבי חנינה בא איזה מחשפה אחת וניסתה לפגוע בו, וכמה שניסתה לפגוע בו, לא הצליחה. אומרת הגמרא למה, אמר רבי יוחנן, מחשפה מלשון, מכחישין פמליה של מעלה. והוא כל הזמן חשב, רבי חנינה, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. התקשרה אליי, אישה מהרצליה. איך הגיעה אליי, אני לא יודע. אמרה לי, הרב, יש היום כישופים? אמרתי, אלא לא נראה לי. אז היא אומרת לי, אני אומרת לך שכן. אמרתי, טוב, נו. זה אומרת, 27 שנה לא עלינו היא גרושה, ולא מצליחה מה שהיא לא עושה. היא אומרת, אני בטוחה שחמותה לשעבר כשפה אותה. לאיזה עדה היא שייכת, לא משנה. אבל היא טוענת שחמותה לשעבר כשפה אותה. זה חשוב לנו. לא חשוב. אז הרי אם אני אגיד, אותה עדה תגמור אותי. אז היא אומרת לי, זו עדה מסוימת, הם מבינים בכישוף, היא כישפה אותי. טוב, תראו, בדור הקודם כולכם זוכרים כמה הסבתות היו נזהרות, מקשירות וכל הדברים האלה, כן? אתם זוכרים את זה. אז, אבל בדורנו, אני לא יודע, יש, לא יודע, כישופים, שמות הקודש, אבל כישופים לא נראה. אז אמרתי, אני לא יודע אם יש כישוף או אין כישוף. בואי נגיד שאת צודקת ויש כישוף. הגמרא נותנת לנו פתרון, מה לעשות נגד כישוף? באה מחשפה, עושה אברה קדאברה, מנסה להפוך את רבי חנינה לצפרדיה, ולא מצליחה. מה אומרת הגמרא? למה היא לא הצליחה? כי הוא כל הזמן חשב, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. זאת אומרת, הכוח הגדול, גם אם יש כישוף, אתה רוצה להכניע כישוף? איך מכניעים? בכוח של אין עוד מלבדו. אבל שם טוב הקדוש זכותו תגן בעדינו. למד אצל אחיה השילוני. אחיה השילוני היה רבו של אליהו הנביא. בא בהקיץ ולימד את הבעל שם טוב הקדוש סודות התורה. בין היתר לימד אותו שמות הקודש. פעם אחת הגיע לאיזה נער. אמר הבעל שם טוב הקדוש, בוא נראה אם שמות הקודש עובדים או לא עובדים. אמר שם קדוש, עבר את הנער. הנה זה עובד. בא אליו אחיה השילוני ואמר לו, בשמיים יש עליך תביעה גדולה מאוד. למה השתמשת בשמות הקודש? יש עכשיו איזה רב אחד, לא יודע אם הוא רב או לא רב, לא בחנתי אותו. אם הוא תלמיד חכם או לא תלמיד חכם, לא בחנתי אותו. אבל מפרסם, היום מאוד מאוד קל לפרסם, אתה מעלה סרטון לאינטרנט וכל העולם רואה אותך. פרסום ראשון, הוא הולך לגן חיות. ויש שם איזה אריה, אתה רואה אותו עושה בסרטון ככה, אומר משהו, ממלמל משהו, כנראה הוא ישתמש בשמות הקודש, יש את זה בספר שורשי השמות לרמז, והוא עושה את זה לאריה, ואומר, תכף תראו איך האריה עולה למעלה ושואג. ובאמת אתה רואה בסרטון איך האריה אחר כך עולה למעלה ושואג. בורמן. זה היה בורמן? לא יודע. טוב, וסרטון שני אחר כך הוא העלה, תאיר רדה, אותה בחורה שנרצחה ועד היום לא יודעים איך קוראים לו? זודו, איך קוראים השם שלו? זבורו. לא, אתה לא אומר טוב. אתה אומר חצי טוב. בקיצור, יש אחד שיושב בכלא באשמה על רצח תאיר רדה, שעד היום זה לא בטוח שהוא עשה את זה. הוא אומר שהוא עשה מה שעשה, דיבר עם הנשמה של תאיר רדה, זה לא הוא רצח, זה מישהו אחר. קיצור, הוא כנראה משתמש בשמות הקודש הבן אדם הזה. שורשי השמות, יש לי את הספר הזה בבית, כזה רובי, כל דף, מה? אני לא יודע אם זה תאומה או לא, שורשי השמות זה לא תאומה. שמות הקודש. אבל, שאתה משתמש בשמות הקודש, אתה משביע מלאכים. ואותם מלאכים,
אומרים, מה, מי אתה שאתה תגיד לנו מה לעשות? ואז מה הם עושים? מזיקים לאותו בן אדם, השם ירחם. זה סכנה. בא בעל שם טוב הקדוש ואומר, אנחנו לא משתמשים בשמות הקודש. אנחנו לא צריכים להשתמש בשמות הקודש. במה אנחנו משתמשים? בכוח האמונה. שבן אדם מאמין באמונה שלמה שאין עוד מלבדו, אין כוח אחר בעולם, הוא יכול לשנות את הטבע. ואם בן אדם חס וחלילה חס ושלום חולה, באים הרופאים אומרים חס וחלילה חס ושלום, נשאר לו חודש לחיות. והוא מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו חיים יותר, הוא יחיה יותר. כי כוח האמונה זה כוח עצום ונורא שאף אחד אחר לא יכול לשבור את זה. אבל צריך שתהיה כוח האמונה. והבעל שם טוב הקדוש תיקן את זה, כאשר פעם שנייה היה צריך לעבור בנהר, והפעם לא השתמש בשמות הקודש, אלא השתמש באמונה, והוא אומר, זה הפסוק, הוא אומר, דגל מחנה אפרים, זה הפסוק, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. בכוח האמונה הוא עבר את הירדן, את הנהר. הבעל שם טוב הקדוש, המוצאי שבת, התלמידים שלו היו עם בגדי שבת עדיין. אז בגדי שבת אין בהם כסף. הם היו זקוקים לכסף. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, אתם מאמינים באמונה שלמה שבורא עולם יכול להכניס לך בכיס עכשיו כסף? הם אמרו, כן, בטח. אמר להם, כן, תכניסו ידיים לכיסים. כולם הכניסו ידיים לכיסים, והכיסים ריקים. אמר להם הבעל שם טוב, אתם לא מאמינים באמת. תעבדו על עצמכם. עבדו על עצמם טוב, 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 טוב. עכשיו תכניסו ידיים לכיסים. ועכשיו הכניסו ידיים לכיסים, חלקם היה כסף, חלקם לא היה כסף. כי כמה שאתה מאמין, עדיין, כן, בא צדיק, מברך אותך שתזכה בלוטו. מה הסיכוי שתזכה בלוטו? זה 1 חלקי 12 מיליון. 18 מיליון. לפי מה שידוע לי 12 מיליון. אז לזכות בלוטו זה דבר, מה שנקרא. אבל אם אתה מאמין באמונה שלמה בכוח הצדיק, הנה, יש בן אדם שכבר פיצח את הרעיון של הלוטו, זכה בכמה וכמה מדינות, עם המתמטיקה, כן? אז אתם רואים שיש כוח יותר מ-1 חלקי 12 מיליון. אם אתה מאמין שהצדיק בירך אותך, אתה מאמין באמונה שלמה, אמונה חזקה, אז אתה יכול לזכות. אתה מאמין בכוח של הקדוש ברוך הוא, אז אפשר עם כוח האמונה אפילו לשנות את הטבע. בא יעקב אבינו לעשו ואומר לו, עם לבן גרתי, עם המחשף הכי גדול בעולם, והוא לא הצליח לנצח אותי. למה? בכוח האמונה. אז אתה עשו רוצה להתעסק איתי? לא תצליח. מיעקב אבינו אנחנו לומדים, צריך דורון, תפילה ומלחמה. ויקח מן הבא בידו מנחה לעשו אחיו. מה זה ויקח מן הבא בידו? שואל החפץ חיים, למה הוא לקח מהבא בידו? תיקח את הטובים ביותר. אתה עכשיו רוצה להפוך את עשו השונא, להפוך אותו לאוהב, אז אתה נותן לו שוחד, אתה נותן לו מתנות, שבזה הוא ישתכנע. אז תיתן לו את הבהמות המשובחות ביותר, הטובות ביותר. למה מהבא בידו? אומר החפץ חיים, שיעקב בא לבחור את הבהמות, הוא נזכר. לפני כמה שנים הייתי בבית אל, הלכתי לישון, ומה קרה לאבנים? פתאום אני רואה את האבנים, זה נותן מכה לזה, זה נותן מכה לזה. יעקב מקשיב טוב טוב, מה הוא שומע? שאבן אחת אומרת לאבן השנייה, עליי יניח צדיק את ראשו, עליי יניח צדיק את ראשו. זאת אומרת, אפילו דומם, יש בו רצון להיות קרוב אל הקדושה. אז אם אבן יש לה רצון להיות קרובה אל הקדושה, בעלי חיים על אחת כמה וכמה. אז יעקב שהוא בא לקחת את הבהמות האלה שיפרדו ממנו ולתת לעשו, הוא לא רצה. אז הוא עצב את העיניים, כן, כמו שאתה אומר לילד, תבחר איזו סוכריה, ואת כל הסוכריות הוא רוצה, הוא לא יכול לבחור, אז מה הוא עושה? עוצב את העיניים, מכניס את היד, ומה שיצא, יצא. אותו דבר עשה יעקב, ויקח מן הבא בידו. למה לבחור? הוא לא יכול לבחור. אבל השפת אמת אומר רעיון אחר. השפת אמת זכותו תגן בעדינו אומר, שיעקב אבינו בא לקחת את הבהמות,
יא אליהו הנביא זכור לטוב שהיה את שני הפרים בהר הכרמל, אז המדרש אומר שפר אחד יצא להשם הגיע, אבל הפר שעלה לעזאזל לא רצה לצאת. אמר לאליהו הנביא, מה פתאום שאני אלך לעזאזל? לא רוצה ללכת לבעל, לא רוצה להיות שליח של הרשעים האלה. אמר לאליהו הנביא, מה אתה רוצה? אתה תקדש את הקדוש ברוך הוא במעשה שלך. כמו שהפר להשם מקדש את השם, גם אתה, הפר לבעל, מקדש את השם. אמר לו, אני לא מוכן. עד שאליהו הנביא לקח אותו בידיים ומסר אותו לנביא הבעל. אותו דבר אומר השפת אמת קרה עם הבהמות של יעקב. הם לא הסכימו ללכת לעשיו. לא הייתה ברירה ליעקב, מה? ויקח מן הבא בידו, לקח אותם בידיים והביא אותם לעשיו הרשע. יש רבנו בחיי, וכך גם כותב הברטנורה במסכת כלים פרק כ"ד משנת ט"ו, יש עוף שנקרא פלקון, יש אומרים שזה הנץ, רבי שלום הפלקון, כן, לא, לא נשר, זה לא נשר, זה נץ, יש אומרים שזה נץ, והרבי שלום שבזי אומר שזה הבז, שמה התפקיד שלו. אומר הברטנורה שהיה צייד יוצא לצייד, הוא היה שם כפפה מאור על כל היד שלו, ועל זה היה העוף הזה. כשהוא יוצא לצייד, העוף הזה נמצא איתו, והיו מאלפים את העוף הזה. ואז מה? שהוא היה רוצה לצוד איזה צבי, והצבי בורח. מה עושים? הוא נותן הוראה לעוף הזה, העוף הזה עף, מנקר את שני עיניו של הצבי. עכשיו הצבי גמרנו, לא יכול לברוח, וככה היו צדים את הצבעים. עד היום במדינות צפון אמריקה, הרי מה שקרה, מטוסים היו ממריאים, ציפורים היו נכנסים לתוך המנוע, ומה עושים את זה? היה סכנת חיים. אז יש עופות מיוחדים ששולחים אותם, שהתפקיד שלהם לסלק את כל הציפורים. כל הציפורים מעיפים אותם האזור של ההמראה של של המטוסים. אז יעקב ידע שעשיו איש צייד, אז מה הוא הביא לו? מן הבא בידו, את העוף הזה שנמצא ביד, על הכפפה הזאת, את זה הוא נתן מתנה לעשיו, אמר לו, זה בשבילך. אתה אוהב לצוד, עם העוף הזה אתה תשתמש איתו? טוב מאוד. יש ספק דמשק אליעזר, היה לפני תף פי גימל, זה לפני 300 שנה, הוא כותב שלא רק גמלים, מה שאנחנו מכירים את הגמלים, מה שכתוב בפסוק רחלים ועיזים, אלא אפילו דובים, עריות ופילים הביא יעקב לעשיו. אבל שואל הכתב והקבלה, למה עבדים לא הביא יעקב לעשיו מתנה? למה עבדים הוא לא הביא לו? אומר הכתב והקבלה, עבד כנעני, הגמרא בחגיגה דף ב עמוד ב אומרת, לא לא מאישה, עבד כנעני שטובל חייב במצוות כמו אישה. עכשיו העבדים של יעקב היו חייבים במצוות כמו אישה. הוא ייתן אותם לעשיו, הוא מפקיע אותם מקיום המצוות. אז אסור לו לתת עבדים לעשיו. לכן בפסוק לא כתוב שנתן עבדים. למה כלבים לא שלח? כשיש מנחה הם בורחים. מה, מה? איך קראת לעוף? איזה עוף? פלקון? פלקון, כן. לא בנון, פלקו. לא, פלקון. יש, קוראים לו פלק. הבן הוא בחיי קורא לו פלקון. זה הסמל של הצורה פלקון. מי אומר את זה? מי? מאיפה הוא לקח את זה? אני אכנס פנים, אני אראה. אני ראיתי, הרבנו בחיי כותב פלקון. הרב, רבנו ברטנורה קורא לו פלק. יש רב בגייצד. חיפש ספר, חיבר ספר עוז והדר לבושה, אז הוא קוראים לו הרב פלק. זה הסמל של ארצות הברית, אני חושב. לא, חסידה? חסידה? חסידה, יש את הכוח לצוד? לא, היא צדה? לא, זה לא... לא חסידה, יש חסידה, יש כוח לצוד. הרב, מחילה, שאלה קטנה, עשיו שלח את אליפז, שיהרוג את יעקב. נו. והוא חזב, אמר לו... אני כנראה. חשוב כמד? מה, אחר כך אליפז לא ראה את עשיו, ואמר לו, בואי נה, אתה אמרת הרגת אותו, מה נהיה?
לא יודע, צריך לבוא שפה ישר. דווקא קראתי שפה ישר, הוא לא התייחס לזה. לא יודע. מישהו אמר לו, אריה בא ו... וטרף את יעקב? לא יודע, לא. הנשר הזה. לא, זה הנשר, זה החסד לאברהם. החסד לאברהם כותב שהוא נתן נשר, זה לא נשר. וזה הסמל של ארצות הברית, הנשר הזה, אבל זה לא, זה לא זה, זה לא. יש בז, יש כמה סוגים. נץ, נשר, כמה סוגים. טוב, בסדר. אומר השם ישמואל, כאשר יעקב נפגש עם עשיו, כתוב וישקהו. נשק אותו. מי נשק את מי? כתוב ויבכו, שניהם בכו. הבכי היה של שניהם, למה שניהם בכו? אחד נשבר לו השיניים ואחד נשבר. אוקיי. אבל בכי מה היה? רק אחד, סליחה, אבל נשיקה מה היה? רק נשיקה אחת. מי נשק את מי? עשיו נשק את יעקב. אומר רש"י, נשקו בכל ליבו. הלכה היא שעשיו שונא ליעקב. אבל באותה שעה נחמרו רחמיו ונשקו בכל ליבו. כן, שאתה רואה גוי שהוא אדם טוב, עושה חסד עם יהודי, איך קוראים לו? איך קוראים לו? חסידי אומות העולם. למה חסידי אומות העולם? מה ההבדל בין חסיד לליטאי? מה זה חסיד? לפני משורת הדין. נכון? איך אומרים? רבי זיל חריף, הוא היה בעל עמק יהושע, היה גאון עולם. זו אמר, מה ההבדל בין ראש ישיבה ליטאי לרב חסיד? לרב חסידי, כן? אז הוא אמר, זה כמו ילד שאומר שיש לו כאב בטן וכאב ראש. כשהילד בבוקר קם, אבא כואב לי הראש, אז מה אבא עושה? שם את היד על המצח, אין לך חום, לך לבית ספר. אבל כשהילד אומר כואב לי הבטן, אי אפשר לדעת, אז הוא נשאר בבית. אז ילד חכם מה אומר? כואב לי הבטן. זה אומר, אותו דבר, רב ליטאי, מה הוא אומר? אני תלמיד חכם. הוא אומר לו, אתה תלמיד חכם? תמסור שיעור, נראה אם אתה תלמיד חכם. אבל חסיד מה אומר? הוא צדיק. האדמור שלנו צדיק. צדיק אפשר לבדוק? אי אפשר לבדוק. אז הוא אומר, זה ההבדל בין כאב בטן לכאב ראש. זה ההבדל בין חסיד לבין ליטאי. אבל הוא היה חסיד, הרבי איזר חריף. היה בסלוני, היה גאון עולם. עמק יהושע, יש לו גם על הירושלמי. היה גאון עולם. בקיצור, אז כשאתה רואה גוי שעושה לפנים משורת הדין, גוי ההלכה אומרת שמה צריך להיות? שונא ישראל. אם אתה רואה פתאום גוי שהוא אוהב, זה חסיד. הוא עושה לפנים משורת הדין. הוא לא עושה לפי ההלכה. גם יכול להיות. לכן קוראים לו מחסידי אומות העולם. הוא אומר השם ישמואל רעיון כזה. עשיו נשק את יעקב, יעקב לא נשק את עשיו. למה? יש מה שנקרא בקבלה זיווג נשיקין. מה הכוונה? במפגש הראשון בין בעל לאישה, מה עושים הבעל והאישה? מתנשקים. ישקני מנשיקות פיו. אומר רש"י, מה אומר שם רש"י? כחתן אל כלה. המפגש הראשון בין בעל לאישה עושים נשיקה. זה נקרא זיווג הנשיקין. בנשיקה הזאת הבעל מכניס באשתו רוח. חלק רוחני גדול מאוד. וכל הילדים שנולדים זה מאותו רוח שהבעל הכניס באשתו. ולכן הבן הקטן צריך לכבד את הבן הגדול. למה? הבן הגדול לוקח חלק מהרוח הזה, זה החיות שלו. מהנשיקה של האבא. אם היה לוקח את כל הרוח, מה היה קורה? לא היה יותר ילדים. אז אתה הילד השני, או הילד השלישי, או הילד הרביעי, בזכות מי אתה קיים? בזכות האח הקודם לך. כי אם היה לוקח את כל הרוח שאבא שם באמא, לא היה נשאר כלום. לא היה בא לעולם. זה נקרא רוחה ברוחה. זיווג הנשיקין. ולכן לצערנו, אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, יש להם חבר וחברה, לפני החתונה, זה מנשק את זו, זו מנשקת את זה, רוחה ברוחה, ואחר כך מתחתנים, לא מסתדרים. למה? כי הנשיקה הראשונה צריכה להיות באשתך, לא במי שהיא זרה. ואם את הנשיקה הראשונה היה במי שהיא זרה, אז חסר ברוח, חסר בזיווג, חסר בקשר, ואז הם לא מבינים למה הם לא מסתדרים, השם ירחם.
כאשר נעמי נפרדת מאורפה ומרות. היא מנשקת את מי? את אורפה ואת רות. אורפה מחזירה לנשיקה. רות לא מחזירה לנשיקה. למה? נעמי נשקה את אורפה, הכניסה בה רוח של קדושה. באה אורפה אומרת לה מה? אני לא צריכה את הרוח הזה. מנשקת אותה חזרה, קחי את הרוח הזו חזרה. החזירה לה. מי יצא מאורפה? גוליית. אבל רות לא מנשקת אותה חזרה. למה? כדי שמה? שהרוח הזאת תישאר בה וייצא ממנה דוד המלך. ייצא ממנה ישעיהו יביא דוד. כל זרע המשיח יצא ממנה. זה הנשיקה של נעמי. אבל זה ישעיהו. נכון, גם זה קיים. גם זה נותן השפעה. וזה גם העניין לנשק צדיק. אתה מנשק צדיק, מה אתה עושה? אתה מתחבר לצדיק. לכם מנשקים את ידו. כשיעקב אבינו פגש את רחל ונשק אותה. כולם הרוקים מתנשקים. ואחר כך, מה, עוד הכניסו את לאה. מה קרה כאן? כן. אני שואל. השאלה הראשונה הייתה לרחל, הוא נו. אני חושב שהוא ייקח אותה. נכון, ולכן יוסף הוא הבכור. כן, אבל מה קרה עם זה, עם לאה? אחר כך הוא התחתן עם לאה. נכון, בסדר, ובואו ילדים אליה. אבל הנשיקה הראשונה הייתה עם רחל, לכן יוסף הוא הבכור, כי בזיווג הנשיקין, הזיווג של רחל היה לפני הזיווג שלה. גם לבן נשק אותו. מה? לבן גם נשק אותו. בסדר, הרבה צרות נהיה לנו מהנשיקה הזאת, מה אתה חושב? כל מה שיש שיוצאים, זה הכל רוחני, מדי. אז אומר השם משמואל, יעקב אבינו ידע שאצל עשיו יש נשמות. יש את נשמת רבי עקיבא, שמעיה ואבטליון, רבי מאיר, הרבה הרבה גרים נמצאים אצל עשיו. אומר החידה שאנחנו מקבלים גרים מעשיו ולא מישמעאל. אין כלום. מה? ישמעאל אין כלום. כן, אתה רואה איזה כמה, כמה זה אלה שהתערבו. אז אומר השם משמואל, כאשר יעקב שלח את המתנות לעשיו, הוא שלח לו בעצם במה? אני רוצה את הנשמות האלה. שעשיו נשק את יעקב, בנשיקה הזאת מה הוא עשה? הוא העביר לו את רבי עקיבא, את רבי מאיר, את שמעיה ואבטליון, את כל הגרים האלה. לכן נשקו בכל ליבו. לפני כן עשיו שונא את יעקב, אחרי כן עשיו שונא את יעקב. באותו רגע הנשיקה הזאת שעברו כל הגרים, זה נשקו בכל ליבו, להעביר את אותם נשמות טהורות שהיו תמונות בעשיו. אדום, הנוצרים. אומר בספר אמרי חיים, כאשר חס וחלילה חס ושלום אדם עושה עבירה, אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מעניש אותו. אבל יש אפשרות שהקדוש ברוך הוא יעניש את הבן אדם, מה שנקרא, הפוך על הפוך. במקום לתת לו עונש, הוא משפיע עליו שפע גדול מאוד. ואז מה קורה? אותו בן אדם מרגיש, אני עשיתי עבירות וככה בורא עולם עושה לי? אז הוא מרגיש לא טוב, הוא חוזר בתשובה. זה מה שהפסוק אומר, אך טוב וחסד, הרדפוני. שהטוב והחסד רודפים אותי. טוב וחסד רודפים? אלא הם גורמים לי לחזור בתשובה, להתעורר. למה אני מתנהג כך אחרי שהקדוש ברוך הוא משפיע עליי כל כך הרבה טובה? זה מה שאנחנו רואים כל בוקר. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. א' למד. זה חסד או דין? חסד אל כל היום. אז זה חסד. אז איך זה נקמה? חסד זה נקמה. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני בחסדים נוקם בבן אדם. יש בן אדם עושה עבירה, אומר, ריבונו של עולם תעניש אותי. מה עושה הקדוש ברוך הוא? משפיע על הפרנסה, שירות, ברכה, הצלחה. אין לך נקמה יותר גדולה מזו. אתה פגעת בי ואני מחזיר לך טובה. בעדי זה בן אדם מתעורר לחזור בתשובה. זה חודש כסלב. חודש כסלב בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני נותן לך ברכה גם בכיס וגם בלב. כסלב, הגמרא הירושלמי אומר בסוף מסכת תרומות, כיסה בלי בטליה. הכיס והלב קשורים. זאת אומרת שעדיין יש לו כסף בכיס, הלב רגוע. שאין כסף בכיס, הלב דואג.
בא חודש כסלו, הקדוש ברוך הוא נותן לך גם ברכה בכיס, גם ברכה בלב. היה הרב ישראל גרוסמן, עליו השלום. אז הרב גרוסמן שמגדל העמק זה הבן שלו. אז הוא סיפר שבקום המדינה, שנתיים שלוש אחרי קום המדינה, היה פה עוני קשה מאוד. וילדי העולים, כל העולים שהגיעו, הם רוצים להכניס אותם למוסדות תורניים, למקומות של קדושה, אבל אין אפשרות, למה? המוסדות אומרים, אין לנו כסף, אין לנו אפשרות, אנחנו מוגבלים, איך נכניס אותם שאין להם כסף לשלם לנו? אז הוא אמר שהוא הלך לרב מבריסק, הוא בא לרב מבריסק והתחיל לפקוט לו, כבוד הרב, מה עושים? אני עד שאני מצליח להשכנע את המשפחות של העולים שיביאו את הילדים שלהם למוסדות תורניים, באים בעלי המוסדות, אומרים אנחנו לא יכולים לקבל, אין לנו כסף לממן אותם. מה לעשות כבוד הרב? הרב אמר לו, התשובה לא תלויה בי, היא תלויה באדמור. איזה אדמור? מה אדמור? לא ענה לו. יצא החוצה, הוא הולך פה בגאולה, והוא לא יודע מה לעשות. הרב מבריסק אמר, לא, אני צריך לתת לך תשובה, זה אדמור צריך לתת. איזה אדמור? הוא אומר, אני הולך, ראיתי את רבי רפאל דוד אוירבך, היה אחיו הצעיר של רב שלמה זלמן אוירבך. הוא רואה את הרב גוסמן הולך ככה מעורר, שקוע. אומר לו, מה קרה? מה קרה אתה כל כך שקוע? זה אומר לו, הרב מבריסק אמר, סיפר את כל הסיפור, והרב מבריסק אמר לי, זה תלוי במי? באדמור. איזה אדמור? הוא אומר לו, כנראה הוא התכוון לאדמור, הבית ישראל מגור. בוא נלך אליו. לקח אותו, אדמור הבית ישראל היה גר פה ברחוב רלבך, בא לשמה, הגיע אליו, אומר לו, הכניסו אותם, הרב, הייתי עכשיו את שרה מבריסק, הרב מבריסק אמר שזה תלוי באדמור. הבית ישראל חשב, אמר לו, זה לא אני, הוא לא התכוון אליי. הוא התכוון לרב הקדוש, רבי אהרון מבל זכותו תגן בעדינו. הוא בקיץ היה גר בירושלים, בקטמון, ובחורף היה גר ברחוב אחד העם בתל אביב. הוא היה מחלק, חצי שנה היה גר בתל אביב, חצי שנה היה בירושלים. אז עכשיו הוא היה בקטמון, אמר לו האדמור הבית ישראל, אני עכשיו אסע לאדמור מבלז, רבי אהרון מבלז, ואני אטפל בזה. לקח מונית, נסע, רבי רפאל דוד אוירבך אמר, אני צריך לראות מה הוא עושה. הלך עם האדמור, נכנסו, אז רבי אהרון מבלז, הוא נכנס לרב הקדוש רבי אהרון מבלז, מיד רבי אהרון מבלז אמר לכולם לצאת החוצה, לצאת. רבי רפאל דוד אוירבך התחבא בצד, רוצה להקשיב על מה הם מדברים. נשאר רק הגבאי של האדמור מבלז. עכשיו, נכנס לבית ישראל, לא היה שם כיסא. אז הבית ישראל אומר לו, לך תביא לי כיסא. בשביל מה? כשהוא יצא החוצה והוא לא ישמע מה הוא מדבר. הוא יצא להביא כיסא, הבית ישראל אמר לאדמור מבלז, מה לעשות? מוסדות התורה קורסים! אין להם כסף! עם ישראל בשביל לקבל את ילדי העולים, לגדל אותם לתורה צריכים כסף. אמר לו הרב הקדוש רבי אהרון מבלז, אנחנו נגזור כאן למטה של עם ישראל מגיע כסף, וככה יגזרו שם למעלה. תגיד יחד איתי שלוש פעמים, עם ישראל צריכים פרנסה, עם ישראל צריכים פרנסה, עם ישראל צריכים פרנסה. את כל זה רבי רפאל דוד אוירבך בצד, שומע את הכל. יצאו משם, הוא סיפר את זה לרבי שלמה זלמן אוירבך, לאח שלו. הוא אמר לו, אתה תראה שעכשיו יתחיל להיות שגשוג כלכלי. פתאום יעלה קרנם, גם שבמדינת ישראל יהיה יותר כסף, וגם של המוסדות התורניים. כעבור תקופה קצרה, הכל עלה. פרשת וישלח, השבת הזאת, יעקב אבינו מכניע את שרו של עשיו, ושרו של עשיו מברך את עם ישראל. מודה על הברכות, ויתן לך אלוקים, ייתן לשמיים משמני הארץ. גם שרו של עשיו אומר שמגיע לעם ישראל פרנסה, שמגיע לעם ישראל השירות. זה השבוע הזה, שפע של פרנסה. זה מה שנגזר השבוע הזה, שבת פרשת וישלח. אומר עברי חיים, שיעקב אבינו יצא לבית לבן, המלאך לא בא אליו, המלאך לא נלחם איתו. מתי המלאך נלחם איתו? שהוא חוזר מבית לבן, למה? כי אז יעקב היה עני, אז לא אכפת לו שיעקב עני. מה מפריע לו? שליעקב יש כסף, הוא נהיה עשיר,
תורה וגדולה במקום אחד, לזה אני לא מסכים. בא יעקב אבינו, הכניע את עשיו, ואמר לעשיו, עכשיו אתה תודה לי בברכות, והוא הודה לו בברכות. לעם ישראל מגיע פרנסה, מגיע שיהיה להם תורה וגדולה במקום אחד. לכן יום שישי הקרוב, זה יום פטירתו של מי? ערב ראש חודש, ערב שבת קודש פרסת וישלח, הגמרא בכתובות ק"ג על עמוד ב' אומרת, נפטר רבי יהודה הנשיא. אצל רבי יהודה הנשיא מה היה? תורה וגדולה במקום אחד. מתי הוא נפטר? בערב שבת קודש פרסת וישלח. כי כאשר נפטר הצדיק, באותו יום נפסק כמותו שם למעלה. בתתוו כסלב מה נקבע? שמגיע לעם ישראל שיהיה להם תורה וגדולה במקום אחד. בשבת פרשת וישלח מה נקבע? ששרו של עשיו אומר שמגיע לעם ישראל שיהיה להם גם תורה וגם גדולה. וזה לא סותר את זה. ואמר רב הקדוש רבי אהרון מבלז, שאבא שלו אמר, חובת הלבבות אומר שניסיון העושר יותר קשה מניסיון העוני. אבל רבי יששכר דום מבלז, אבא של רבי אהרון מבלז אמר, שבימינו ניסיון העוני יותר קשה מניסיון העושר. ולכן מה מגיע לנו? שיהיה לנו שפע של פרנסה טובה, כדי שנוכל לקיים תורה ומצוות בקלות. בשביל מה יהודי צריך פרנסה? בשביל מה יהודי צריך כסף? שקיים מצוות, בשביל ללמוד תורה, בשביל להיות תמחי דאורייתא. אז מגיע שיהיה לו שפע של פרנסה טובה. עכשיו אנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא. אומרת הגמרא בסנהדרין דף צדיק זין, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. אומר שם הרשש, מה זה שתכלה פרוטה מן הכיס? תבוא לבן אדם, תגיד לו, תביא לי שקל. הוא הולך לסופרמרקט, רוצה 5 שקלים בשביל העגלה. הוא מחפש בכיס, אין 5 שקלים. למה? יש לו רק שטרות של 200. תכלה פרוטה מן הכיס. אין להם פרוטות, יש להם רק שטרות. זה מה שיהיה בעקבתא דמשיחא. אז אנחנו נמצא עכשיו בעקבתא דמשיחא. צריך שעם ישראל יהיו עשירים. אמר רב הקדוש רב שמחה בונה מפשיסחא, שיבוא המשיח, הוא אומר לתגמה בסנהדרין דף סמך ג', יהיה מורח ודאין. הוא יריח ויגיד על כל בן אדם ואדם ישר מה הוא עשה. כמו הינוקה בפרשת בלק, דף רי שבב, שבאו רבי יהודה ורבי יוסי מהריח, אתם לא קראתם היום קריאת שמע. ישר יריח וידע מים. אז המשיח עם הריח, אנחנו נבוא, פתאום עכשיו נשמע את כל שופרו של משיח, נרוץ מהר לקבל את פני המשיח, משיח יעשה, בונה, אתה מדבר בבית הכנסת, טוב, לא יכול לסבול את הריח, סתלק מכאן. השני יבוא, טרפת עם אשתך היום, סתלק מכאן, טעוף מכאן. כולנו מסכנים, נברח. עם מי יישאר עם המשיח? יש 3-4 אנשים. אומר הפסיך אבונה מפשיסחא, לכן לפני שבוע המשיח, כולם יהיו עשירים. ואז מה כתוב אצל העשיר? עשיר יענה עזות. עשיר הוא עז פנים. יבוא המשיח, אתה רבת עם אשתך היום. ויגיד המשיח, מי אתה שאתה תגיד לי מה לעשות? בעל המאה ובעל הדעה. אני אשיר כי אתה תגיד לי מה לעשות? אומר פסיך אבונה מפשיסחא, כדי שכולנו נוכל לקבל פני משיח, אז אנחנו צריכים להיות עשירים. לכן חנוכה מחלקים דמי חנוכה. אנחנו מחלקים דמי חנוכה כאן למטה. כותב המגן אברהם בסימן תף ריש עין, בתחילת הלכות חנוכה, נוהגין הנערים להסתובב בפתחים בחנוכה לקבל דמי חנוכה. המגן אברהם מביא את זה להלכה. למה מחלקים דמי חנוכה? שאתה מחלק דמי חנוכה כאן למטה, הקדוש ברוך הוא מחלק דמי חנוכה שם למעלה. ועכשיו כבר מתחיל, הכנסתי לחודש כסלב, הערה של חנוכה, של דמי חנוכה. אומר אוהב ישראל מאפתא, זכותו תגן בעדנו. פעם אחת בחנוכה הוא ראה ברוח קודשו, שכל מה שבראש השנה נגזר שיהיה לעם ישראל, הכל התבזבז. לא נשאר שום דבר. את כל מה שמגיע להם, כל הפרנסה שהיה מגיע להם בראש השנה, הם גברו את הכל. אבל באותו רגע הוא אמר, בחנוכה הקדוש ברוך הוא נתן שפע חדש, שפע שפרנסה מחודש יורד בחנוכה. למה? מה יש בחנוכה? משיח עשה תיבות, מדליקין 8
ימי חנוכה. חנוכה זה הארת משיח. ערכתי נר למשיחי. זה הארת משיח. מה זה משיח? לפני שמקבלים משיח, מה צריך שיהיה? שפע של פרנסה טובה, שיהיה עשירות. לכן עכשיו מתחיל הארת חנוכה, מתחיל הארת משיח, מגיע שלכולנו יהיה שפע של פרנסה טובה עד בלי די. לכן שנת תשפ ראשי תיבות תהיה שנת פרנסה, יהיה שפע גדול מאוד. ואומרת הגמרא בתענית דף זין עמוד ב', גדול יום הגשמים שאפילו פרוטה שבכיס מתברכת. השבוע פרשת וישלח, שבוע של פרנסה, הוריד הקדוש ברוך הוא ספר של גשמי ברכה כדי לתת לכולנו ברכה בכיס, לפרוטות שבכיס שיהפכו לשטרות. לכן נבקש מהקדוש ברוך הוא, לפני כיסא הכבוד כתוב גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. מה יש מתחת לכיסא הכבוד? כאשר משה רבנו נצטווה על מחצית השקל, הוא לא ידע איך נראה מחצית השקל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? התכופף מתחת לכיסא הכבוד והוציא לו מטבע של אש והביא לו. איפה מה יש מתחת לכיסא הכבוד? מטבעות של אש. יש שם מטבעות. גדולה תשובה שמגעת את כיסא הכבוד, שאתה עושה תשובה אתה מגיע את כיסא הכבוד. מה יש שם בכיסא הכבוד? הרבה כסף. אז כולנו מקבלים עכשיו מצוות התשובה, מקבלים על עצמנו חזרה בתשובה, חרטה על העתיד, חרטה על העבר וקבלה על העתיד. ממילא אנחנו עולים עכשיו עד כיסא הכבוד. רק תושיטו את היד ותקחו, לכולכם יש שפע פרנסה עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, אמן ואמן. הביא חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך, נבע להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.